למנצח מזמור לדוד. אדונו אדוני, תשכחני נצח. אדונו, תסתיר פניך ממני. אדונו, אושי שיצויס בנפשי, יוגוין בלבבי יוימום. אדונו, יורום אויבי אולוי. הביטו ענייני, אדוני אלוהי הוי, הוירו עיניי, פן אישן המובס. פן יוימר אויבי, יכולתיו, צוריי יוגילו כי אמות. ואני בחסדך בוטחתי, יוגל ליבי בשועסך. אושירו לאדוני, כי גומל עולוי. שיר למעלויס, אשא עיניי אל אורים, מאין יבוא עזרי. עזרי מאים אדוני, עושי שמיים וארץ. אל ייתן למות רגלך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא ישון שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יוימום השמש לא יקקו ויורח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאצך ובואך מעתה ועד עולם. I
אחינו כל בית ישראל, הנשונים בצרור ובשביו, עומדים בין ביום ובין ביבושו. המוקרי מרחם עליהם ויציאה מצרורו, לרבוכו מאפלו, לא יראו משיבוד לגולו. אשלו בעגלו בזמן קובעים ונאמר אמן. עקב עומס החום הכבד, ההספדים יהיו מועטים וקצרים. בקומה הראשונה של בניין בית ישעיה אפשר לשמוע את ההספדים באולם. מורנו ראש הישיבה שליט"א, נופלו גיבורים, נשבו ארון הקודש, בוא השמש בצהריים, הרוח אפינו מעל עינינו נלקח מאיתנו, רבינו עמוד התורה, עמוד הירא, הוא היה הכסר של הישיבה, ואתה נופלו הטרס רוישנו. נפח לעבר מחוילנו, אוי נעורנו כרחותנו, אמרנו בצילו נחיה. הוא היה איש חי, כל תנועה שלו כולו חיוס, כולו יהבס התוירו וירס השם צרופו. אוי, ועכשיו שובק חיים לכל חיים. אוי, כל שיחס מוסר ראו כמו חי את הגהנם את הגן עדן. אי, כשהוא אמר אל הציעו, אין ראו בית המקדוש בוער באש. רבינו, על מי נוטש לרצון? איזה תשבוב נוסף לנו, אבל יוחיד עשילו. אי בוט על איש אטומית ונגדה הרס בלבונוין. הרי בן הגוין עם פשעת, עלי בן ירס השם, הגוין עם מידס. הוא אמר שמה שהחזיק אותו כל החיים זה היה שביסי השם לנגנית תומין. אי כולו אלה בעשי שביקושו אמס. מי ילמדנו בינו? מי יעלה את פילוסינו לרוצוין? כל הלבבות נמאסו כשהוא פתח יעלה כולנו מערב. וימוד הישיב אלו ימוש מתוכו אליי. אוי, מי ייתן לנו תמורוס? אוי, חזל אומרים קושי מסוסוי של אהרון, כי שביר עשה לוחויס. למה דווקא אהרון, מה זה קשור ללוחויס? כשליעזר נתן לרבקו את הצמידים, אומר רש"י, כי שני לוחויס מצומודים. מה העניין של מצומודים? אלא ראו שהחומיש דיברויס שבינודם למוקוים, והחומיש שבינודם לחברוי, הם היו צמידים. הוא היה עמוד של תויר שבר פה. הוא נשא ליבוי שני הצמידים. קדוש השם באהבה סבריאויס,
Oi, Rabbeinu, oi, doch gewinn, die Schläuche am Mutter. Tele, Rabbeinu, minus Chassadim, כשנחר ריס המקדוש, חסר לנו שני שליש מהתורה, כך כתוב אברן. חסר לנו עמוד העבודה וריס המחירה, אבל נשאר לנו עמוד החסד. עכשיו שיסתלק העמוד הזה שכולל את כל השלושה, אוי, ירים את תורה, עמוד העמוד אצלו יסוד ישראל, ועמוד החסד אמרו קודם, החיוך, הלב של הכלל, הלב של הישיבה, זה כושר יויסו מסרוך מזבי סלקנו. אין גזיידוס, אז ירב אלוהים, תוזיידי דעת ראשי ומשגיח, זה גבוי של אבן ראשי ובחיים. ינמתם יס ודיהן, צוגי תרוף, אלו יכול ומגין זה מרמים. ונועה, ישראל ונועה, שומעים ורחמי שומעים, מתי משפוח חבדי גנצי שיבן, אף מכלל שיגר עם רצו ישראל ודאי, ובניר מנוחם הציון ובר הציון גורם. כתוב שמיריום יבון המשרה כתוב אוי ביוחר חוצי פלורוי אומר ראשי זה לא היה אף לאחות זה היה בו שרחות אחינו שרחו איזה ראשי פי מזים זגיות, אנחנו מחוברים, עושים רבנים. כל היום, כל יום, חשבת עליי, ואני חשבת עליי. שיבים מלא, שיבים מלא, לא מעזר כך לי. התפקח. נשבוע הרי נגיד, לא זימן, תקשו אותי. כאן למען תקשו אותי. נשבע הרי נקדש. קומון מיר המערבי. מה זה מיר המערב שקדש תכל הספיס? זה היה ממירו התוהירו. וקיבש נגמר מירו התוהירו לאורס נגמרש. מה זה נשתות? מירו התוהירו. היא תקבע מה זה? טועים שאים משמן טועים, אמר סלימן יעדו. מה זה? שמן הולך
שני חדרים, שלושה חדרים, שינתי ולך משיב ואיר ומשיב. מה הכוונה שינתי כשאוכלים מהמלך? קובץ, תרשומץ. זה מדובר על זה. מופקה. מופקה, קלסי. אלא, מוזייטת, מוזייזיידר, מוזייטת על זה, בואו ניץ, בואו ניץ. זה היסוד כאן, זה מורט. מופקה. שינתי מידעי אשתי, ואני משם. חזר, אומרים חזר, תקראו על הביסה. תירס השם תמימו משיב הסלבש. אינוס השם נאמון ומחקיב הספרסי. תקודי השם ישורי משם חירי. יירס השם תהירו במדס לארץ. לא עכשיו. תירס השם. נשומו שנוסעתי בי תהירו היא. אַט דעם רוסל, אַז די זאַט, דער פאַט איז פאַס וואס ניט פון מיר. און ווי קזאַל, אַ רייש אין שאַב איז שטראש, אַ רייש איז דאָס קיב מאָד און מאָד. זיי מאַד צו צאַט. וואָר גוט אַ קטוש און ער איז מאַ שאַן שונע. צנאָר קאַש אין שונע. צנאָר קאַש אין שונע. תהיוי, אומרים חזר, כמו של מלך, שיכול להקפיד עם מלכוס, לעבוד עוד, חכומים הניחו בקורסים, תמכת, טיפשים עושה במלוך, ביומים קום למלך מבצרים נפודים, הם יגידו לדרבוך מדי חכומים, סומך, אז היא נסגרם, ‫הרגישתי מדגרם כעסת. ‫מה זה נקרא, ירד? ‫תרשום את הרבו ונתן סיבינג דמלכוס. ‫מה זה נקרא, הניחו מקופסה, מה זה? ‫הניחו מקופסה? ‫כן, כן. ‫אדם יכול לעבור את חייו, ‫ואני שומע לא רגע בימין אלא מה זה, ‫גומית וגומית. ‫תקבוע מקופסה, כאשר נסונה. אלא מה זה לגוף? הגוף משמש את הנשומת. אבל לא ידע, לא ידע מי זכר לכך. ואחר, משתמשים מהנשומת, אפילו מה זה, לא ידע, לא זה בפצקה. היי, לא לא כאשר נסונו. מי יכול לומר את המילים האלה? מי יכול לומר? כפי יש לי דימה, הייתי צריך לשמח. לא שיחי, לא סמינריה. רבינו, כיוון הראש ישיבי, לפני כל שיעור,
היה נכנס לאיכון, עומד כמה דקות לפני המנהלה, הוא הולך לגישיון. המנהלה אמר לו, תהיה בן. Der Euro doch gibe, weil der Euro ist ja gering kalt. אומר המרשו, רבי סיבודו שטייט, תיקו גמרא נביא דזורי, דור המסיל השישורים, של השישורים, הדרך, דמיסיל, מה זה מסיל השישורים? דמיסיל שכם הולכים הישורים. ידופרי תירה וזהירוס וזריזוס וניקיוס ופרישוס, אל שדו, שפט הקום צגעים, הנובה וחסידס, ופליגי אבוסי גרסר, הנובה צחוסית. אמרו מעליבר, כמו גזוקת, לא, את הכל זה כבר פשוט. אמרו, היא הגיעה עד הסוף. מחלקס, עוד הרנוע ועוד הרשידס, עוד הרזה, עוד הרזה. ואחר כך גשם רוח הקדש. זה, אם היה סימנו של הנוע ועוד הראינו, אין כזה דבר בעולם. אחד היה שכתוב בתורה. מי שרבינו, פוסי מי שרבינו, אנחנו מו. דושיז, מר ודושין איתו. זה היה רבייה. מו, גורנית, גורנית. תרזאת, רבייה. זה גדול, איפה היה ניקט? איפה כל השנים שמה ישב. ועלה בשום אופן, גורנית. שמה, דורטיז הגברת. אנחנו מו. רבייה, אתה מונע במקום ששם בחרת. אבל גם שם תהיה במקום הזה. אבל שם זה ניצינקובת. איי, דורטיז, תיירי, ירי רשומיים דורטיס, גנידן, גנידן, אליין, ורדן דיזכן, עודוס, וזה אתה זוכה, גור נתפושת. אוי, גוואלד, גוואלד. חזל אומרים, גוואלד, איך אתה פה? הרב דיימר למלך השם צבוקיס, יבקשו תירו מפיו. אם לאו, אל יבקשו תירו מפיו. פוזטוס, תמור גזן הרב הדימר למלך, ראינו פעם הלוכים, פיסטית, לא רואים, אבל עשית החוש, מה אפשר להגיד? רבי איזה הרב הדימר למלך, מלך עוד כשאי שצנצה למה זה. רבי אמר, פשט פטרוסי, אשר אצבויס, צריך זוקט, לנהנשי מלמה זה אפילו פנדיע אצבויס. אני לא מבין, השיר ננויס, קזאיס ופרוטי, אצבויס זה שיר עם מקווה, שיר, פה שדה הרי נשתול פתאום, אמרו לי, זה אצבויס, זה אצבויס. רבי היה שיר גדול, לזוזו מהשולחן שלו, אלץ. אבל אצבעת לדעי, נשתולת עם דנפסיק ריגנדוס. הפינגר הכנית, ודוקטר פינגר עם קלטבאסה, גורנית. בין השולי לום, אחרי המיין הנט, נית אבדם. שמוש איבד הנשום, תהוירוי, זה מה שהפסדנו, זה מה שהלכנו, היה גוואלד, גוואלד, עבדי מגזוגבון, כל ביס ישראל, יפקוס השריף אשר שרף השם. הלך קובו נר המערובי. פינסטגיבון, פינסטגיבון. היה לנו עוד דמות, מה זה נקרא ירש השם תהוירו? מה זה נקרא אוירה תהוירו?
מריאן, מה יהיה פרסזיין? מה יהיה איתנו? רבי שחנשים, כי איך מה יהיה איתנו? כל ביש ישראל יבקוס השריף והשרסר הפשם. זה מה שהיה בריא. ששפל שרידן, כן ידרידן, כי איך שיבא שמיין, כל הדימו, תוקי דימו, כן שקולנית, כן זכנית, כן נור בינן, בינן, בינן. אני יכול לבית נרחבים. אל תשכח. אתם יודעים מה אני אומר כאן במקום הזה, אני תמיד היינו שומעים, מסתם היה כבר הרבה שכחו, דגבין רב חיים את דגבין דרוש ישיבה, איך הוא היה אומר לרבינו, איך הוא היה אומר, אין בורדו, אומר. על ארנו כתוב, כשמן אז ירד על זקן ארוין, כמי שרבינו שימה אין בורד, אין בורד. דוש יש גבין הבאי, אינס, אבל הוא זה גזסן דורטן, דורטן, ארז מו, הוא בנה את האישי וכל שנמצאים כאן, אלה, דוש יש זיין לפרס, ראו אם יש כזה דבר בעולם, או דוש יש תירה, תזיקו כתו יש תירה, דוש גבין דקיח נמיר נופריר, תרלטר, ונדמר ראשי ו... ‫תגידים כתלם ראש אישי ודשתנה, ‫זה טויר, כתוב איש איש טויר, ‫שגור אותו גברתר. ‫הוא נתתתי, רב חיים יוסיף, ‫אני לא אשכח, היינו ילדים קטנים, ‫היינו בשבת, נוח נסן, ‫ילדים הולכים לשחק בחוץ שם, ‫למיכל התלמוד. ‫אבל רב חיים זאב, ‫נמת המדרש, ‫הוא מתחיל ללמוד עם אשתו הצדקוניס, ‫ליה עולה השולם, ‫דוסיס גבן, אפרוי, גם תחד בדורי. ורבריה, וגם אני הקוט נמשכתי, ישבנו שם. ישבנו גארץ, השתיק צייץ, ורב חיים זאב, לרנט מדרש מדרבסן, עליה השלם. תוסי סגיבן, תוקי שבס, תוקי גולי, תוקי סודי, אלץ תוירו. זה היה, ואצלו זה נשאר. עד כאן, כן שמענו דרין, רבריה ברחמונס. אל תשכח מאיתנו. וגסדיף מיר ונעלומן, אתה היית הרי לכולם ככה, פרעלומן. הייתי תפלל, עבדי אישי, שיזכו ללכת בדרכיך. צריך לרנף ולדיר רבי סלב, מה זה נקרא, קוק צרי, זה רוב, בר ישו ברוסי באילומי. אם תלמד ממנו, אוי, תזרן פרם הנחס רוח, ואולי זה יעזור שגם אנחנו נוכל כאן, דאלת, תאיר ראשי, וזאת כנדרה. יזכו לבנות להמשיך את המיין הזה, שישאר מיין תויר בישראל. פיל עמוס לנצח, ברוך השם אלוקים דימה מלכפונים. מורנו המשגיח שליטה. צדיקו ועד בורת, אחוסיתו ועד בורת. אוי, הגוין חוז ועד בורת, הראש אישי ועובד בורת. אבל זה לא רק בורת, זה תעובד אצלנו ממיוחד. ויוגד הצדיק עובד, החוסית עובד. אה,
שעד שהוא נאור, אולי עוד גידלו תודה אותו, אבל אנחנו עוד מוסיפים, ארד גודלו, אנחנו מוסיפים, ישיבס מיר גידלו שעד שהוא נאור, זה גידול השמיר, זה גידול מדי רצר שוינוי, אוי, זה גידולים של הסבא שלכם צדיק נבורר, הם לזה יודם, למד איתו בחברוסה, שעות של למד איתו כל יום. הוא למד עם הגאון רדתנו הרב חיים, זכר צדיק נבורר. הוא רק גיבל מהאבים של רדת נבורר חמים. והאם סוספת גם מרם נוחם כדמד את גדם. וזהו כאן, אז זה אנחנו גידלנו אותו, נגדל כאן. שיבת, שיבת ושיבת שהוא גדל. וזהו צדיק, חוסית, אילן גוין. אוי. ועל זה הוא נהיה, באיזה כוח הוא נהיה, כוחו הוא קיבל, שהוא היה שומע, אוזן שומעת בקרב חכום עם תולית, הוא היה אוזן שומעת, כולו הוא שמע, הוא שמע, והוא כתב, ויש דברים שאנחנו, יש לנו רק מיד כתיבתו שהוא כתב את זה, הוא כתב במהירות, גם שהוא כולו היה כל פעם, אוי זה שומעת, מכל אחד. אפשר היה לבוא להגיד לו משהו, היה שומע, והיה יודע איך לקבל את זה, והיה יודע איך לבקר את זה. כולו היה אוי זה שומעת, כברחום עם תולין, אוי. שאנחנו תאמרים, שאנחנו הסתכלנו עליו, מכל השנים, מכל התגובות, אז ראינו עליו את הדרך הזה שהיה בו, שאנחנו רואים את הגמרא שאומרת איזה בנוי לא במו, איזה, מה הדוגמה שבנוי לא במו, אז ראינו בו את הדוגמה שהגמרא אומרת, שייף אויל, שייף נוביק, ונועד, ונועד גורי מורייסה תדירו. ולא אמרתי כתיבוס אל עיניו, זה היה מכל התקופות, כל השנים, מי את תירתו מילדותו, עד כל הזמן, כל השנים, כך היה נראה, שייב היי, עם הכישרונות, עם העילוי שקיית, עם השמחה שהיה בו, אבל המהות היה תכונתו, שייב עין, שייב נובי, ולא יזד יכתבו שלנם שוי. אוי, זה עמדנו, זה עמדנו. כל חייו היה חייו בצדקותתו, בצניעות הרבה שהיה בו. אוי. אנחנו ידענו, נאמר בעוד אומיושו באורץ העין, אותו אנחנו לא ראינו, ראינו עוד אומיושו באורץ, כולו ישרות, כל הנהגתו ישרות, כל החיים הייתו בו ישרות, ישרות במסובתו, ישרות במילימות היה מישר. והיה ישם בסבורתו, בלימדותו, בלמדותו, בכל מקום הוא היה כולו ישרות, מהות שישרות. וזה אני זה, כל הנהגתו היה מישרות. היה לו זה, אוי, איך אנחנו רואים כמה שראינו בו, ראש גדול. ראש בטוח, עם כוזל, ולב רחב ורחום. כולו לב, כולו נעי טובו, כולו
כולו מתי ממך מרוב. וזה אני רוצה לומר שאני חושב שאנחנו כולנו ראינו. הוא היה חתום כאן, טוב עין, הוא יבורך. את מנשו טובו יבורך. דרך היינו בו רצוין השם ירוב. ושבו סוף שישמע ויושיים. ראינו שהוא נותן היה ברכה. אז ראו שזה מתקיים. כך ראינו את זה. למד אליו שטוב עין היה בו. והיה אומר זה מכל הלב, מכל הנתם. אנחנו יודעים בישבות שהיה בו. אז רב נוחם זכר צדיק לברוכה היה שולח ללמוד אצלו בשיעורים שלו, כדי שמישהו שרוצה לדעת ללמוד דף גמרא טוב בלדעת, אז רק אצל רב מאיה. הוא ידע את זה, הוא למד את זה, והוא הכין לתלמידים רבים איך לעבור את הסוגיה. זהו אני שונק ואומר שד בגיבורי, זה רב אריה, הוא יודע, חוץ מהלומדס, מהגאינס, רק הוא ידע את המשד גם ידע. אוי, זהו, מדו. אנחנו אומרים, הכן, אנחנו שמענו. ולימד אותנו, שמענו את שיעוריו, שמענו את שיחותיו בישבות ובהבנה, אבל אמר את זה עליו ודבריו היו נשמעים מאוד, ואפשר לומר עליו, דמה כן יאמרו המושכים, בואו חשבון. אומר גם הרב בכל הקולים, הוא המושלים, המושלים בקיר, ביצרוב. אז הם יאמרו, בואו חדבון, בואו נתכת בו, אינו שאלוהים לא מסתמת מוסר. ברר המסי, הוא יכל להגיד, אנחנו ראינו כמה הוא מושל ביצרוב, והכן הוא יכל לומר, והכן לומר את הדבריו, נכיל לציבור, דיבר מתבור, יראת שומעים, אמונה, אמין את שטויבס, אין טויבס, את הכל הוא מכיל לנו בצורה הזו, מאיפה הוא יצר את זה, הכל הזה היה מיד, שהיה, שעת אחת, הוא שומע שהוא שמע, והוא קל את כל זה, הוא היה מושל ביצרוי, מלאיון, כי היה את הכוח למסור את זה לנו, אוי, אוי יוחי, אוי גיסי, נועמת לנו, אוי, נעמת לנו כל הזמן, כולם אין מי שיכול להגיד שלא נעמת לנו, נעמת לנו, בהנהגותך, נעמת לנו, בתפילתך, התפילות שלך היו נעימות, מתקבלות לשמיים, אוי, ככה זה היה את התפילות שלי, הממך יכולנו לדקות, שומע, היה בו מישהו, את כל צודים, ושומע שם עושו וישמע, אוי, עכשיו שאתה אין לנו אותך, שנה שעברה עוד זכינו שאתה התפללת איתנו, היום מי אני, אוי, מי יתפלל לנו, מי ימלל לנו, מי ישורר לנו, מי ילגיד לנו את כל הזה, אוי, אוי, ילודו. אוי, שהבנה אתה כבר לך לפני כיסי הכובד, בזכויות הגדולות שיש לך, בגויינה שיש לך, בכוח שתימד את תלמידים רבים, בישיר ובעקיפין, ואיזמנת את פרד שומעים בכל מקום, ודאי יהיה לך כוח להתקבל שתפילותיך יתפלנו, תתפלל עלינו, על משמתך, בניך ובניסיך כולם משמחה, עדיניך וכולם, אי על הישיבה, על הישיבות, איזה ישיבה אחת ואיזה ישיבות,
ואל רבים רבוסם, ואל ראש הישיבים ורבוסם, כל אחד ואחד, שנמשיך, נוכל להמשיך הלאה, שנוכל להצליח דלה, שנוכל להגדיל תרע ויעדיר ולקדש עם שומעים, ותתפלל ותתפלל שנזכה ממאירו לכולו השלמה ממאירו יומדו, ונזכה מביאת גואל משיח צדקנו, עומד ועומד. הגוען רבי יצחוק אזרחי שליטה. אשרי אודום אויז לוי בוך מסיל אויז לבובום, אשרי אודום יוחיד אויז לוי בוך, זה סולל מסילות אצל הרבים, כשם שהתלמיד חייב לכבד את הרב, כך הרב חייב לכבד את התלמיד. הרמב"ם כותב, כך הרב חייב לכבד את התלמיד. איך הוא קיבל את התלמידים? איך הרגישו את האהבה לכל אחד? איך כ-50 שנה זכיתי כל יום אחר התפילה? אני לקבל את הבוקר טוב. באיזה אור הספונים? באיזה אור הספונים? וכיום אדום להשתדל לקנוס לעצמי תמיד הנהגות המחויבות מן הסחירה, כגון היראו והצניעות וקישוט המחשבות ותכסיס המידות, כי זרע קודש ישיגו כל הנוגו נבו המתירו בעלי ומסחיר עשה השם יזמורך. אירו, אירו, אין דוגמה, דוגמה זאת הדוגמה. איי, בוס לו משל ושולי, המשל הדוגמה הזו לירא, ובצניות, וקישו את המחשבות. מי יודע מה אני חושב, ותחסי סביב. אוי, כי זרע
הקודש ישיגו כל הנוגו נבו, אמר תרס בעלי אום ישחיר עשה שם יסבורך. אוי מה שיביסי שאפשר היה לראות עליו כל הזמן בלי הפסק. אוי ישחיר עשה שם יסבורך, הוא השיג הכל. שימוי נעמסוני, אוי אותו ירש כל אתן שבתוירו. כאילו שהגיע לעת השם אלוהי ככו תירו פירש. את מי אפשר לדמות, אפשר לשמוע לרבות. עד שברי בקימי ודורש, אש השם אלוהי ככו תירו לרבי שתלמיד חכמים. איי, אומרת הגמרא, השימנה מסוני. אוי שמנה שולי, אוי לא ידוריש, הוא לא דרש לרבי שתמיד לחכמים, אבל רבי עקיבא כבר הציל, רבי עקיבא הציל. התלמידים אמרו, רבינו כל עתים שדורשתו, מה תראה עליהם זין, התוירו של שמנה מסוני. עמדת תלמידים זה בעל עת מברישיס עת. כל הלכתילי טילס, טילי טילס של לימודים מעת השם אלי ככו. מעת, מהמילה עת. אז למה אתה לא דורש שמנה מסוני? התלמידים שואלים מה יהיה עם כל העתים. איי, כשרבי עקיבא ראה יהודי לפניו שמוכן לוותר על כל התורה שכל ימי חייו, לא מצינו בש"ס עוד שמנה מסוני על תיר חוץ מזה. ואפשר היה, כמו שטיסס מסבירים, אפשר היה להיסדר. אבל אם זה לא האמת האבסולוטית, אני לא יכול לדרוש. אז אני לא דורש. אז איך רבי עקיבא כן דרש? רבי עקיבא ראה את שמנה מסוני, ושמנה מסוני את שמנה מסוני, לא רע. אנחנו כולנו ראינו את הכהן רבי עריה. את רבי עריה שלנו, את רבי עריה שכל כך אהבנו אותו. את רבי עריה הציל. עליו המסביר פנים, איזה עין טובו, הוותרן, בלי שיעור, בלי שיעור. הוא לא צריך היה לוותר, הוא בכלל לא שייך. אבל רבריה, את רבריה לא ראה. הקודם ברוך הוא עזר לי שפעם בשבוע אני מתפלל מנחה איתו, ואחרי מנחה אני ניקש להגיד לו, השתת היד שלו זה גן עדן, הסבר פונים שלו אהבה, אני שם בעול. איפה יש רבי עריה? ירדנו בקומה לפחות, בהרבה קומות. בלי רבי עריה זה לא אותו דבר. רבי עריה. איך אפשר להיה לחשוב רגע, רבי עריה לא יהיה איתנו. ופושט את בגודיו ולובש בגודים אחרים. כותב הקדש יצחוק, יבאר שנלמוד מעבודת יום כיפורים
שגופות האנשים הם כלבושים לצורך שליחותם, ואחר כך טעונים גניזה. והיות עניין האדם בזה העולם דוגמת שליחות, או שליחות ממש, הוא מבואר מאוד מעניינו כמו שמה. והנה היה זה העניין הנפלא, ראוי שירושם באיש המיוחד אשר הבדיל לו השם עדת ישראל בקדושה ובתארה, ואשר הוא נף ואשר הוא רע מכלל קרובה ומכושר בוסו, לרשום בו עניין אלוקות. היו ביום המיוחד לכפרתם, ובעבודה יותר מיוחדת בו, כי שם צובה להיות שליח לעם השם אלה, ושיעשה שליחותו בבגדי בת קודש נקיים, ולא היה משמש בהם רק בעבודה המיוחדת היום ההוא לפני. אחר עבודתו היה ממשיתם וגוזם גניזה אילמיס. ומה ימשית את הבגד? ומה היה השליחות שלו? אסור פה להאריך. זה אמס לך ולהכין. אני רוצה רק לומר לתלמידים, או מי שחושב שהוא למד ממנו, הוא חשב שלא למדו ממנו כלום, לא כאן עכשיו הזמן לספר מה הוא אמר, אבל נראה מה כתוב בחז"ל. הפועלים אלו עמלי התוירו, מי שיגע בתורה 50 שנה ומי שיגע בתורה 20 או 30 יכול לומר אילולי שסילקתני הייתי עוסק בתורה. לפיכך אמר שלוימי, אם מעט אם הרבה יאכל, שמתן זכורון שווה, אומר לו יברי אמרת, והסבה לעשיר איננו מניח לו לישון. היי, מהו? ודאי מניח לו לישון. שכל מי שהוא שבע, המאכל מביאו לידי שינה. אומר לו הם, באסירי תורה אני מדבר, ולא באסירי ממון. כיצד? היה אדם גדול ועשיר בתורה, לימד תלמידים הרבה, ריבץ תורה ברבים, ושבע מן התורה. אף על פי שהוא מת, אין התלמידים שהעמיד מניחים לו לישון, אלא יושבים ועוסקים תלמידיו בתורה ובתלמוד ובהלכה ואגדות, ואומרים תלמידיו הלכות ושמועות משמו, ומזכירים שמו בכל שעה, ואין מניחים אותו לישון בקבר. וכן אמר אבישיבי אלוקיש, אומר אבקיבי, וכן אמר אבישיבי בריחוי, אין תלמידיו מניחים אותו לישון בקבר. איזה עבודה שלנו, של כל מי שלמד אצלו, אלפי תלמידיו אסור לתת לו לנוח בקבר. היי צריכים לדעת. חזניש כותב, עולם האיש הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים, ונדמה כבן אדם חשבתי שרבר יהיו בן אדום. אבל באמת הוא מלאך הגר עם בני תמותה, וחי חיי אצילות, ומרומם על כל תהילה.
כותב הרמב״ם במוירה, תרזק השגת שכלם עם המוות, כמו שנאמר והלך לפניך צדקך כבוד השם יעשבך, וישאר השכל ההוא אחר כך לנצח על עניין אחד, כי כבר הוא שר המוני אשר היה מבדיל בינו ובין מושכל בקצת הייתי, ויעמוד בהנאה הגדולה היא אשר אינה ממין הנאת הגוף. האם ירבה אורו ותזך השגתו וישמח במה שהשיג עד כשבו האיש השלם בימים ובא בימים יקרב למוות, תוסיף ההשגה היא תוספת עצומה ותרבה השמחה בהשגה היא והחשק למושג עד שתיפרד הנפש מן הגוף, אז בעת הנאה היא. איזה הנאה יש רבי, איזה הנאה יש לך רבי, אבל איזה צער לא יראו יש לנו. רואי מרגוליס בכל מקום שהיא, מרגוליס היא, ואיזה מרגוליס, אבל רוחק ממנו מנחם מבין נפשי. אי, הם מבקשים, אתה תהיה בלי צושר הרבנית שלך, אוי המיוחדת המסורה, שתריר ימים בבריאות איתנה ושלמה, לבנים המיוחדים שלך, אז מסרו נפש, הם עשרו נפש ממש, לחתנים, לקלות, לכל הצאצאים, היו לכל הבנים הרבים שלך בכל אתר ואתר. ואני נתפלל שנזכה כבר, הרי הכל נובע מחומן המקדוש. הגמרא מספרת שרבי גמליאל שמע באמצע הלילה איך שאלמנה בוכה, הוא נזכר בחום וסמיקדוש והתחיל לבכות עד שהיה צריך להרחיק מהם. מר רבי גמליאל לא אמר תיגול חצייס, הוא צריך לשמוע את האישה, את אלמנה בוכה. לא, רבי גמליאל שמע כאן את חום וסמיקדוש, הכל נובע בחום וסמיקדוש, יעמוק למנחם, היו איזונו בתר שרה ולהציעו עם בירושלים, ונזכה להתחייה סמסים, ומאיך הרבה יומנו עומד. הגוין רב אביגדור נבנצל שליטה. המלך אומר, צר לי על אחי יונתן. יונתן נהרג על ידי הפלישתים, דוד המלך אומר, צר לי על אחי יונתן. אפשר
אפשר לשאול למה צר לו על יונתן? כתוב הרי ששאול המלך קיבל קודם הבטחה משמואל הנביא שמחר אתה ובניך עמי, עמי במחיצתי, שיונתן עבר עכשיו לשבת במחיצה של שמואל הנובי בגן עדן. אז למה צר לו על יונתן? אבל נכון, יונתן טוב לו בגן עדן, אבל נעמת לי מאוד, לי אתה חסר. בעולם הזה, כשאנחנו מתאבלים על צדיק, אנחנו צריכים לדעת שהצדיק טוב לו. הוא הלך לגן עדן, הוא הלך למנוחות, אבל אנחנו לא נכון. צר לי עליך, אחי רב אריה, נעמת לי מאוד. רב אריה היה גדול בתורה, גדול בחסד. תורת סלבודקה בליבו, רמ"ח איבריו. הוא קיבל מאביו את תורת סלבודקה, מאביו זיכרונו לברכה, מהסבא את התורה, את הדמדנות. הכל היה לו, התורה היה לו, יראת השמיים היה לו, המוסר היה לו. היה גדול בדברים. שמו היה רב אריה, אריה בתורה, אריה הוא חיה נוראה, חיה חזקה מאוד, הוא היה חזק מאוד בתורה, אבל אריה הוא גם פני אריה במרכוב העליון, פני אריה זה פני חסד, מידת החסד, הוא גם היה סמל של מידת החסד. היה טוב לבריות, נעים לבריות, מקרב את הבריות. שמעתי פעם סיפור שרב אריה נסע באווירון, נסע שם עוד יהודי שלא היה שומר תורה ומצוות, אבל כששמע ברכה מפי רב אריה, הוא התהפך, הוא נהיה שומר מצוות. רק ברכה פשוטה מרב אריה, אבל זה הפך אותו. וזה הרי תפקידו של אדם בעולם הזה, ואהבת את השם אלוקיך שם שמיים יזהב על ידך, שתקרם לאחרים לאהוב. מי שאוהב את אביו שבשמיים, הוא לא מסתפק בזה שהוא עושה רצון אביו שבשמיים, הוא משתדל שכולם יעשו רצון אביו שבשמיים, זה אהבת השם. וזה זכה רבה להעמיד תלמידים הרבה, לעשות רצון אביהם שבשמיים. ויחד עם זה הוא בעצמו היה סמל הענווה, סמל הפשטות. הוא היה אך טוב לאחיו הכהן רב מוישה זיכרונו לברכה, אך טוב לשתי אחיותיו זיכרונם לברכה. איש טוב, לב טוב, לב טוב למשפחתו, ולב טוב לתלמידיו, לב טוב לכלל ישראל. ויחד עם זה אריה בתורה, הטוב לב לא בא על חשבון הלמדנות, ולמדנות לא בא על חשבון הטוב לב. אפשר להיות אריה ופני אריה מן הימין לארבעתם, להיות גם זה וגם זה. מי ייתן לנו תמורתו? כמה הייתה שרער עד ישראל גברה רבה. בימים אלה שאנחנו בוכים על חורבנה של מקדש, אנחנו בוכים גם על חורבננו, על מה שאיבדנו ועל כל החסרונות שאנחנו חסרים. אנחנו מחכים שהשם יבנה את ציון, שתהיה שוב מרכז התורה, תשב שם הסנהדרין הגדולה ותהיה שם תורה, ויהיה תורה אווירת שמיים. כי התוספות אמרו שכשיהודי בא לירושלים, אז מתקיים בו למען, תלמד לראה את השם אלוקיך כל הימים. הוא נהיה יראי שמיים כשרואה את המקדש, את הכהנים בעבודתם. המלך לבית דוד יושב על כיסאו. צום החמישי יהיה לצוס נלצים חבימי רבי ימינו, אמן. בנוי ממלא מקוימו יגוין רבי ניומין שליטה.
שבש מסועס ליבנו. אבא יקר מכל, אבא לכולם, אבא לילדים שלו. האבי שהיה לילדים שלו לא סתר את האבי שהיה לכולם. ואבי שהוא נתן לכולם לא סתר ולא הפחית מאבי שהוא נתן לילדים לכל אחד ברבי ולכל אחד ביוחיד, כולם בני יחידים אצלו. השברתיר החי שעכשיו מונח פה, העבד השם, אנחנו מעידים מילדות. מה זה עבד השם? העבד אין לו רצונות מעצמו, העבד בטל. אני רוצה לומר, אם שעות על גבי שעות לא נוכל להתחיל אפילו מה שיש לנו, אבל כמו קודמיי, לא אריך חס ושלום, לא אנצל את הרגשות שלי עכשיו, הציבור חם, ואבא היה אומר לי, ועכשיו גם בית הזוג, אל תטריח ציבור. אבא רצה שיחזקו ציבור, אבל, אז אני לא אריך חס ושלום, אבל בקיצור נמרץ, מה זה עבד השם? מבטל את כל רצונו, גם שיש רצונות, הכל בוטל ומבוטל, בשביל רוץ נשם מסבורך. והרבה ניסיונות עברו לה בחיים, ומהעבדוס הזאת אפשר להבין שאין לאדם בטבעו אנוכי, אדם רוצה כובד, כסף, הכל היה בוטל ומבוטל, ואבא לא היה מופנם, אבא היה חוכום פיקח, חכים את יהודוי, לא ראיתי חרמים כמו, לא היה, כולם יעידו את זה, פיקח, חריף, ועם כל השיח, פיקחו שלו, וכל האבונה שלו, אז היה מבטל את כל הרצינס, והיה נכנע באחנוי גדול ועצומו. זה העבד שנהיה מלאך, וזה אמר ידיד נפשו, ידיד נוראי, בוד לכם הרב רברל, וגם אל הגוי, אתה יודע בי צחוק, מה הם אמרו? אם מלאך השם צבאו קויס, אנחנו יודעים מה זה מלאך, אנחנו יודעים, אבל יש כתוב במסילת ישרים, לא הסיקו הם, איך אפשר להגיע? נקמה מתוקה מדבש, צריך להיות מלאך, זה דרגת המלוכים. הנה ראו עליו, לא נוקם, מחזיר טובה תחת רעה. כל החיים, עבד נאמון, עמוד התופך של הישיבה הקדושה, ואני בילדות זוכר, למען ושרש רבוי באמונו, אז זה ידר בלי זיהוד לחצה לדבוך שיפסד את הישיבה. אבא היה נאמון, עבד נאמון לסבא, למד איתו חברו מסכת השלמות, ומה שאבא אמר, הוא היה בחור חברמן, לבדיקר, לא תמים, תמים לשם, אבל, ומה שהסבא אמר, בהסבטלוס גמורו, סיפורים רבים נאמרו ועוד יאמרו, עוד יספרו, לא כאן להאריך, שהסבא אמר לו שליחות, לא היה להגיד אחר כך לא יכולתי, סיפורים, שליחויות קשות, הסבא אמר, חוזר, ויתה שטייגן בלימוד, כל הזמן נאמון לרבוי, נאמון לסבא הקדוש, נאמון לרבוי הארי החי רב חיים שמולים וצל בוח 24 שנה חברו זה, למדו, נאמון עומד כאב דקם ומורה, נאמון לרבי רב נוחם זה רצה לברוך, שאבו אותו אהבת נפש, רב נוחם אמר שהוא למד ממנו ללמוד רשי, כמו, ואבא לא יכל לשמוע את זה, הוא היה מדבר על הנובש של רב נוחם, רב נוחם אחז ככה, נאמון לרבי רבי ניש רצה לברוך, רבי ניש היה עומד כמו עבד כממורה, נאמון לרבי הראשי והגדור מאוסן צבי, זה רצה לברוך, שזה היה כבר, הוא היה מבוגר ממלוסת צבי, ולא עשה דבר בלי לשאול אותו. אחר כך ריבוד לחיים, הראשי ורבי זיון של הרחבים ושנים, אנחנו למשפחה מעידה, אבא יברך ביוק שם אוזן, כמה פעמים שמענו, אורחנו נברך, יש רבי ליזה יהודה שירי, אבא בירך אותו בביוק שם אוזן, שהוא הראש השיבי, אבא שאני אוכל ממי, אוכל בישיבה, והראשי ודואג לזה, לא יודע על פי הלוכי, יש דין ברגז, ואבא יסולות, תדונו בלי, לומדים, אבא בירך אותו, אני מרגיש אחנוי לראשי, ולכולם נכנע, לכולם, עם כל האמס להמיתוי, זה מלאך, זה מלאך שמבטל את רצונו מבני רצון השם יסבורך, מייס קטן, בין המסכנים שאוכלים אצלנו בבית, היה יהודי מרומניה, אומלל רמי שיצחוק קראו לו, רמי שיצחוק הגיע, היה אוכל, היה מסכן גדול, בראשה לרבה, הגיע רמי שיצחוק, ואמר לאבא, אבא הולכים לנתק לי את החשמל, זה היה אז כל לירות, יותר 90 לירות, אבא מכיסו הדל הוציא לו 5 לירות, ואמר לו, טוב, זה היה הרבה כסף, אמר רמי שיצחוק, זה כלום בשבילי, הולכים לנתק את החשמל, מה אני אעשה? אבא תפס יוזמה, והלך בחשן הרבה לחברי, מבית לבית, ביזה את עצמו, זה נתן 5 שקל זה, זה 5, עד שהביא לו את רוב הכסף, זה היה און, אוין טויה פויס,
מאז רבי שיצחוק קרא לו, דר מלאך ולשן הרבי. זה המלאך של לשן הרבי שהציל אותי. את הקצת הוא כבר לבד דאג. הוא כבר לא נתקו לו את החשמל. היהודי פשוט, עמחו, קרא לו מלאך. כי זה היה מעל, מעל הטבע הפנימי. הכל ויתור, הכל ויתור, לא לעצמו כלום. ואני זוכר שהאימא לשעיה שלם נפטרה. ואבא כל כך היה שבור. ואני הייתי ליד אבא בקבורה. אז אבא חיסה, אבא הלך לחסות עם האפר. אבא בכה. אז אבא אמר לי, יש מצוות קבורה. אצלי זה כמו סוכה. סוכה הקדוש ברוך הוא אמר לי, וקבורה הקדוש ברוך הוא אמר. תראו בזה ושמחת בחגי חופס. אצלי זה הכל רוץ נשם. אני אעשה הכל כי הקדוש ברוך הוא אומר, זה עבד. זה מגיע לדרגה של מלאך. זה סיפורים רבים. כל החיים, כך, כל החיים, כל החיים, חטיבה אחת של לשבטלוס גמורו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה. וזה ההפסד שלנו, וזה כל הלב הטהור, לב זהב, לב טהור, טועים לשמיים, טועים לבריאות, אין לנו תמוך עשוי, אין חליפות עשוי. אני רק רוצה לומר, גם צריכים להודות, הרבנית הדודה, הרבנית חנה, כמה היא מסרה לו, והוא אמר לי, כמה הדודה של הרבנית חנה, מסורה לו, היה תמיד אסיר תודה, כמה ילדים, אם הייתי, אבא היה מחנך חזק, קצת שמאל דרכו, הרבה ימין מקרבס, אם הייתי יוצא, כמו שאבא חינך אותי, הייתי גוען גודל בחורף בוקר, כמו שאבא עוסקים, לא ניצלתי. אבל אני לא מתייאש, אבל תדעו לכם, האחים שלי, האחיות שלי, הגיסים, הגיסות, כולם היו נאמונים לו, כולם ידעו פה, מלאך עומד לנו ומשמח את כולם ואוהב את כולם. הנכדים שעזרו, כל הנכדים כולם עזרו, רוצה להגיד בכל השמות, התקופה האחרונה, יהודה לב וחיים כזה, והמוישלה שלי, כמה שבכל הלב והנפש, שכולם עזרו והוא היה נאמן והיה אסיר תודה ולא מגיע לו. אי אפשר לתאר מה זה, מלאך השם, שהחוכמה היא להיות אדם ולהפך למלאך. לא נולד מלאך, עבד על עצמו, ילדות קשה, עם שמחה, היה לו יתמות קשה, עוני, עוני משווע, בשמחה, לא בעצבס. יש קושי, יש ממרירות, עובדים את השם, כך גדל וכך צמח. אין מילים לתאר, אין מילים לתאר. אז אנחנו לא רוצים יותר להאריך, חלילה חלילה. אני לא אפריע לציבור, אבל רוצה לומר, מי שהיה בסוסו של רבי, אז בואי איך לנקום, לא יסוף, בנו אלא מבוא, אני לא יכול להגיד, חזל לא יכולים להגיד את זה, אבל חזל לימדו אותנו, שאדם נמצא פה, בסוסו של קדוש השם, עבד השם, כהן חורף בוקי, לב טהור, כולנו, עכשיו חסר לנו, חסר לנו, ואני אומר, רבני שלם, בבקשה, פה בעומד הזה, 50 שונו, מי לא זכרת את תפילס, מי לא זוכר שאבא אמר בלא יחלקו לא אילום היה בוכה, לא יכול להמשיך, מה הוא, למה אני, איפה יבחם בלא יחלקו לא אילום, בנסן איתו היקף שייך לבכות, בלא יחלקו, אחר כך חיבוני של אילום, שהגיע להקיידה וחובש רחמוב, לא יכל להמשיך, אנשים לא יודעים את הנוסח המדויק, כי אבא היה לו כוח השיר וכוח הניגון וכוח הלב, פה הלב התגבר, את הנוסח של זכרנס קשה לדעת שיקיע וחופש רחמוב, הלב נשפח, הרי בטוח כמה גזרש הוא ביטל, כמה גזרש, וזה חסר לנו. אז אני רק מבקש לקדוש ברוך הוא עבור רחמון, שרחם עלינו, שאבא צדיק יליץ יושר, שימחה לכולנו. לא שאני השתדלנו לעשות, אבל מי יכול, הרבה דברים, מי המוזיק יסי ליבי, ימחה לכולם, שירחם, כי תמיד היה מוכל, מחזיר, טוב, תחזרו, תמיד מוכל. אמר ריבונו של עולם, תרחם עלינו, שתראה את הקדש, תראה את מה שאברהם אבינו, שאבא התפלל פה בעמוד, וכולם היו נשפכים, והלב הטהור היה נכנס לכולם. כן, עיר בשיעור החמך, חועז כעס חומר עלינו, ובטובך הגודו אל יושב חרוי נאבכו, מעמכו, מעירכו, מארצכו, מנחלושכו, ונזכה לראות בביני ביסה מקדוש, ונראה בנחומס ציון וירושלים, ודילמו ושל הנצח, נראה לראות בגילוי כבוד שמיים, יחד במרב ימינו, אמן.
אתו, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, דיון האמש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם דיין האמת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם דיין האמת. אמן. עקביו בן מהלל אלוהים אל, הסתכל בשלושה דבורים ועינתו בו לידי אבירו, דמי עם בוסו לא נתו אלך, ולפני מי אתו עשית לי תן דין וחשבון, מאיים בוסו מטיפוס רוחו, ולא נתו אלך למגוימו פורימו וסוליו, ולפני מי אתה עושית לי תן דין וחשבון, לפני מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא, עצור אותו מפה לא יכול דרוכו משפוט, אל אמונו ואינו ואל, צדיק ויושר הוא, גדוי לו עצו ורבו עלי ליו, אשר עיני רוב קרויס על כל דחי בני אדום. לא סייס לאיש כדרוכו ורפרים על הלוב. להגיד כי ישור אדוני צורי ולא יבלו סבוי. אדוני נוסן ואדוני לקוח. יהי שם אדוני מבוירוך. והוא רחום מרפא רבוי ולא ישחיס, ועיר בו להושיב אפוי ולא ירקול חמוסוי קדיש. ועולמודי ורוך ירוסי וימליך מלכוסי, בחיי חוין וביומי חוין ובחיי דכל בית ישראל, באה גולו ובזמן קוריב ואמרו אמן. יהי שמי רבו מבורך לעולם ולעולמי עולמיו. ישבורך וישתבח וישפואר וישרוימם וישנשא וישהדור וישעלה וישהלול שמי בקודשו בריחו לעילו
מן כל ברכוסו ושירוסו, תושבחוסו ולחם עושו. דם יאכל בעולמו ואמרו אמן. יהי שלומו רבו מן שמיו, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. הלוויה יוצאת להר המנוחות בגבעת שאול. שמגיעים לרחבה הגדולה בהר המנוחות, יורדים ימינה עד למקום הקבורה. המקום הקבורה הוא בגוש י' ת'. הבנים, לא להרים את המיטה. לא להוריד, לא להרים את המיטה. הבנים והבנות, נכדים ונכדות, שיחכו כאן בישיבה כמה זמן שיותר שלא יצאו, כדי שלא ילוו את המיטה. הקהל שעומד בסמדרש במדרגות או בכניסה של הישיבה מתבקש ברחמים. בתוך הבסמדרש, רבו ישראל, תיצאו לפני המיטה, לרוקן את הבסמדרש. אנחנו לא נצא עם המיטה עד שיהיה ריק כאן. חייבים לצאת, זה עניין של פיקוח נפש. זה לפי בקשת המשטרה, הם עומדים בשער ובודקים כל דבר. לרחם אחד על השני שחז ושולם לא יקרה שום דבר. תתחילו לצאת. רבוי סי, מבית פון דה אלה ושטיין אין דרויסן, מר הריינגנג פי ישיבה, זום זכון אבן מתקדם זין, גיין, לוס נערויס גיין, דה גנצה רוילום פון ביניאם פי ישיבה, פון אלה זייטן. מבקשים מכל הקהל שעומד בכניסה לישיבה, לתת לאנשים לצאת מהבניין של הישיבה. רבוי סי, אלה וזנן דויים בסמדרש, זול נרויס גיין, כדי אם זול קנן נרויס נמנדימיטה, און סקונה ונון דחיפות. מבית עם גנצן אוילום, כל הקהל שנמצא בבניין של הישיבה, בעיקר פה בסמדרש, שתחיל להתקדם החוצה, בכדי שנוכל להוציא את הניפטר בכובד בלי דחיפות, בלי סקונס. נו רבוי סי, רבוי סי, אלה וזנן דויים בסמדרש, עונים מרויס גיין לכיוון רחוב בייס ישראל. כל האנשים שנמצאים בסמדרש עכשיו, להתחיל להתפנות, כי אז נוכל להוציא את הניפטר בכובד בלי דחיפות. זה סקונס נפושס. הציבור שעומד בכניסה לישיבה, שייקח אחורה לתת לאנשים מהישיבה לצאת. רבוי סי, גייטה רויס ווס גיחר, מדף אוניון דלוואי ווס גיחר. דרוי לאום זו לרויס גיפן בסמדרש. כל הקהל לצאת עכשיו מהבסמדרש, שנוכל לצאת עם המיטה בלי דחיפות, בכובד. להתחיל להתקדם לכיוון מאה שערים, בצד ימינה מאה שערים לכיוון הר המנוחס. דגנצר אוילום זול אונאיבן גיין ודר אוילום פון בסמדרש ארוב גיין דיטרפ ומאחן לידי גדודם בסמדרש. רבוי סי, אפשר גם לצאת מהבסמדרש בצד ימין ובצד שמאל.
רבו ישראל, לא להישאר, מה שיהיה פחות בביסמדרש, זה ילך יותר מהר ויותר בחובד. דרוילום, זולון עם גיין, פון ישיבה, דירכטה זית לכיוון מאו שאורים, דגנצה רוילום, פון ביניאם, פון ישיבה, את קנן הרויס גיין, ולון עם גיין, את מן הרויס נמן, דם נפטר. כל הקהל להתחיל להתקדם ברחוב בייס ישראל לכיוון מאה שערים. ורבו ישראל, כל אלה שנמצאים פה בביסמדרש, להתחיל לרוקן את הביסמדרש. לא להישאר, לא להישאר פה. רבו ישראל, ווס דרוילום שטיידר, דוס מעקב, סימעקב. דרוילום זו לרויסגן. רבו ישראל, לרדת מהמדרגות, לצאת מהבניין. כשנגיע למדרגות, שהמדרגות יהיו ריקות. זה סכונס נפושס. ניט שטיין בדי טרפ. אלה הרובגן, הרויסגן פון ביניין. והביסמדרש צריך להתרוקן. זה מעכב את היציאה. כל זמן שהביסמדרש לא יהיה ריק, המיטה לא תצא. רבוי סי, ניש בליימים בסמדרש, רבוי סי, מבקשים בכל טובה לצאת מהבסמדרש, לרוקן את הבסמדרש. זה מעכב את הלוויה, רבוי סי. מבדם אוילום, אלה זול נרויס גייפם בסמדרש, זול נז'נקי סקונס. רבו ישראל, לא לעמוד במדרגות, שיהיה ריק במדרגות. וגם ביציאה מהישיבה לכיוון בייס ישראל, לא לעמוד שם. ובביסמדרש האחרונים לצאת, מבקשים. לא להישאר בביסמדרש, שיהיה ריק, אז נוכל לצאת בכובד בלי סכונס. רבו ישראל, סכונס נפושס. צריך שלא יהיה דחיפות. יוישה בסייסר אל יוי מצייל שדה איסלוינן. אוי מעלה דוינוי. רבו ישראל, לרוקן את הכניסה והיציאה מהביסמדרש. לא לעמוד מול הכניסה. להוציא את הילדים מהביסמדרש. אלה קינדר ארויסם ביסמדרש. סיסקונס נפושס. רבותיי, לא לעמוד ליד המדרגות. להתחיל להתקדם. דגנצר, אוילום. כן, עונג גיין לכיוון מאו שאורים, לכיוון הר המנוחס. רבותיי, לא להידחף סביב המיטה. לא להידחף סביב המיטה. ליאלוך מקטע ורשו צהריים. איפול מצידכו אלף, רבובו, ממינכו, אילכו לא יגוש. רק בינכו סבית ושילום אז שואים תראה קטע אדוני. רחוב בייס ישראל, זוננפלד, מאה שערים, ימינה. עד כיכר השבס, מכיכר השבס עד סוף מלכי ישראל, בהמשך עד הר המנוחס. דגנצר אוילום, זה לא חונה מתקדם זן לכיוון מאה שערים, ניז'ך שטופ מרום דימיטה. הרוף גיין אף מאו שאורים, כל הקהל התקדם לכיוון מאה שערים. משם ימינה לכיוון הר המנוחס, כיכר השבס, מלכי ישראל, הר המנוחס. יוישה בסייסר אליון.
down, is it? No, it's okay. In English? Yeah. Out of maneuvers. Chad. מאה שערים מלכי ישראל הר המנוחס להתחיל ללכת. לא לעמוד על הגגות. Thank you.
מבקשים מהציבור להמשיך ולחמם. להתחיל לקדם לכיוון מאש האורן. לפתוח את המעבר לאמבולנס ולרכב של חבר'ה קדישה. לכיוון מאש הרים, לקדם לכיוון מאש הרים.